מרב תיתעשוש, שלום. היי, בוקר טוב. תראי, את רואה את כל הפרסומים האלה ביומיים, שלושה האחרונים, כל הרפש הזה שצף, והפרסומים האלה בכלל לא מפתיעים אותך מהניסיון האישי שלך עם שעה ויטל. לא מפתיע אותי, לא ספציפית הוא, ולא מפתיע אותי האמת גם באופן כללי לגבי כל התעשייה. אני חושבת ש... תראי, הטרדות יש בכל מקום, כן? זה לא משהו שהוא חדש. אני חושבת אבל שבתעשייה הטרדות היא, זה עוד יותר, בחממה שבעצם מייצרת עוד ועוד הטרדות, תחשבי שזו תעשייה שעוסקת בגוף ובמראה, כן. ובכל כך הרבה דברים. בעצם צריך להגיד, מרב, בואי נתחיל מההתחלה, הדוגמנית, והצטלמת גם לקמפיין של נטע אלכימיסטר, שראינו עכשיו בנועה בני, לבננה עוד, וככה הכרת את שי אביטל, ושמעת כל מיני דיבורים על הסט, נכון? אני מכירה את שי אביטל, האמת, עוד לפני כן, היה כשחיפשתי פחות להיכנס אליה, והגעתי גם לשם, קבעתי להגיע. ואנשים הסבירו אותי עוד לפני כן, זאת אומרת שהשמועות עליו עשות כבר שנים, וכל הזמן, זאת אומרת שכל מקום שהיה אפשר רק להסביר את שי אביטל, שמו נקשר ביד תרבי לשם, זה מסוכן, אל תסיף, הבן אדם, מה שעולה עכשיו. מה בעצם אמרו לך, נניח, על הסט שאת מגיעה להצטלם? בננאות, אנחנו מדברים על צילומים לפני חודשיים, נועה אלכימיסטר, נועה בני שם, מה אומרים לך? מה את שומעת? לא, ספציפית אליהם לא יותר מדי, כן? זה לא, אני לא חושבת שזה משהו שהוא נקודתי קשור בהם. אני כן אפשר לומר קצת מוצאת מזה שהיו אנשים מופתעים, אבל לא, אין איזשהו משהו שקשור בהם. לא, אבל את לא מאמינה שהמיוצגות שלו מופתעות עכשיו. אני מתקשה להאמין שמישהו מופתע. אולי, תראי, אולי הם לא ידעו שזה ברמה הזאת, אבל שמועות אני בטוחה שהגיעו גם אליהם. מה, את חושבת שהמיוצגות שלו ידעו ולא עשו עם זה כלום? אתה עושה דברים, כל מה שאתה חושב, אני חושבת, אני אגיד לך אפילו יותר מזה, גם אותם אנשי תקשורת שדיווחו בכזה הלם על מה שקרה, גם הם ידעו מזה. ואני גם יודעת על הרבה אנשים, שפתאום עכשיו אחרי שהפרשייה התפוצצה, ופתאום אמרו מה, וכל מיני כאלה, ופתאום הם פרו-דוגמניות ונגד הטרדות, הם בעצמם הרבה פעמים גם כן הטרידו. תשמעו, שי אביטל, דוגמה אחת, יש עוד כל כך הרבה, ואני חושבת שזאת תופעה שהיא הרבה יותר חזק גדולה ממה שאנשים חושבים. אבל מירב, את חושבת נגיד המיוצגות שלו, המיוצגות הבולטות שלו, את חושבת שהם ידעו על כל הדברים האלה, אבל העדיפו להעלים עין, כי זה, מה, זה יסתדר להם באינטרסים הכלכליים או באינטרסים של העבודה? תראה, אני לא המיוצגת שלו, אז אני לא יכולה לדעת מה היו האינטרסים, אבל את אומרת שהם בוודאות ידעו. גם כן ידעת למה לא עשית עם זה שום דבר. לא יודעת, יש הרבה דברים, אני חושבת שאנחנו יודעים, אנחנו לא עושים איתם יותר מדי. חוץ מלהגיד גם כן לאנשים כמו שאמרו לי, אל תתקרבו לשם, או אל תלכו אליו, גם אני לא עשיתי עם זה יותר מדי, והיו גם כן דברים ששמעתי, או דברים שנקרא לזה ידעתי, אי אפשר, אני לא מאשימה אותם, אני לא חושבת שאין השמות, אני לא יודעת מה האינטרסים שלהם לעשות את מה שהם עשו, או לא עשו. לא, אבל ההבדל ביניכם, שאת לא מתכחשת עכשיו לזה שהיו דברים, וההבדל ביניכם הוא שאת לא מיוצגת שלו, אבל את התרשמת, לפחות מהיכרות עם כמה מיוצגות שלו, שהיה רחש בחש, ושהייתה אפילו... שהם ידעו. לא ישנה את העולם. אני חושבת שהלוואי והמקרה הזה והסיפור הזה יגרום לעוד ועוד אנשים, להוציא עוד ועוד אנשים בתעשייה. שמי, יש עוד הרבה. אתם לא מבינים, אני חושבת, את הסדר גודל של כמה עוד יש, ומה שקורה שם, והבטחות, וילדות קטנות שמגיעות, או נערות שחולמות להיות כמו, נקרא לזה אותן נשים שנמצאות בווידאו פה. ואני חושבת גם שהורים צריכים להיות הרבה יותר מודעים לגבי הילדים שלהם. יש איזושהי אשליה, אני חושבת, אני קוראת לה אשליה תמיד טור, שאנשים חושבים שמאז המהפכה הזאת,
אנחנו נמצאים באיזשהו עולם מתוקן יותר או אידיאלי יותר, זה דברים מטרידנים ודברים זה, והאמת היא שזה רחוק מאוד מלהיות שם. יש עוד הרבה רפש שצריך להוציא החוצה. את אומרת בעצם שהטרדות על הסט זה לא משהו שזר לך? בכלל לא. גם לא רק על הסט, האמת היא שזה נעשה עוד הרבה לפני כן. גם כל ההבטחות נעשות הרבה הרבה לפני כן. תבוא, נסדר אותך פה, נצטרך לשם, ניתן לך ככה, נעשה ככה, רק זה, רק ורק ורק. אתמול דיברתי עם איזה חברה שהיא אמרה, מה, בטוח בגלל שאת מידות גדולות, אז את לא חובה הטרדות כמו מישהי של פוסיק ורזה. אבל אמרנו, תקשיבו, אתם מנותקים, אתם לא מבינים עד לאיזה רמה. יש אנשים שכל מה שזז מבחינתם הוא אתגר, ואין שום קשר. הרבה פעמים גם אין בכלל קשר בין המראה לבין הבן אדם שהוא מטרידן. והיה, כאילו, יש אנשים שהם באמת חולים בעניין הזה, חולי מין, ממש ככה. ואנחנו צריכים לשמור על עצמנו ולהבין, ו... לא בכל מחיר, וחלומות אפשר להשיג בעוד הרבה דרכים אחרות, וגם לא בהכרח שמישהו יקשים לכם את החלומות, די אם מוציאה. כמובן. מירב, נקווה שתהיה סביבה יותר בטוחה עכשיו לנשים ולגברים בתחום הזה. תודה רבה. תודה לכם.